אז שבוע טוב, שלום לכולכם. אנחנו התחלנו לעסוק בספרי המכבים, מכבים א' ומכבים ב'. הדגשתי שספר מכבים א' הוא ספר עברי, כמו שרואים גם דרך היוונית ששרדה, והתחלנו להיכנס לעניינים מהותיים יותר לגבי ההבחנה בין הספרים. עסקנו כבר בנושא של כל אחד מן הספרים, וראינו שמכבים א' הוא ספר שמתייחס למדינה, לתולדות המדינה, השלטון, פותח עם בעיה שהשלטון בידי זרים, מסתיים בפתרון שהשלטון בידי חשמונאים, ולא רק זה, אלא גם שלטון יציב, כי הבן יורש את אביו, וזה סוף הסיפור, וזה המקום כנראה שהמחבר רצה להגיע אליו. כפי שנראה, יש גם סימנים אחרים מובהקים שהמחבר הוא דובר של השושרת החשמונאית, התפקיד שלו לשווק ויחצן את השושרת הזאת ולשכנע את הנתינים שמן הראוי שהשושרת הזאת מושרת ביהודה. ואילו הנושא של ספר מכבים ב' הוא נושא הלניסטי מובהק, שיש ליהודים עיר, זה מוסד שכל אחד בעולם ההלניסטי מבין שהוא מוסד מכובד, ומה לעשות בגלל שרשרת של מאורעות הייתה פגיעה בחוקה, כך הוא ינסה כזה, של העיר הזאת, הייתה פגיעה במוסדות של העיר הזאת, ובסופו של דבר יצאו מזה, והכל חזר להיות תקין בעיר כמו שהיה בהתחלה, ובכך יכול הסיפור הסתיים. אגב זה, ראינו שאם במכבים א', הסיפור הוא סיפור של שלטון, והבעיה בהתחלה היא שהשלטון בידי מרחים הלניסטיים, במכבים ב', המלכים ההלניסטים הם בסדר גמור, והם מכבדים את ירושלים ובית המקדש, הם אינם הבעיה בכלל, אלא יש בסופו של דבר איזו בעיה יהודית פנימית, נראה משהו מזה עוד מעט, והמחבר אינו מאשים את המלכים ההלניסטים, ואני הצעתי לכם להבין גם את זה כמו השפה היוונית של הספר, וכמו הערך היווני של העיר, שהוא ערך יסודי מאוד בספר הזה, כולם כעדות לכך שהמחבר של מכבים ב' הוא יהודי איש הגולה ההלניסטית, יהודי שחי תחת שלטון של מרחים נוכרים, וטוב לו בכך, והוא מיישם את ההנחה הזאת גם כשהוא בא לתאר את המציאות ביהודה. אז כך כבר השקף הזה עושה גם בנושא וגם באחד מן הנושאים המהותיים שבין שני הספרים, מה טבעם של מרחים יוונים. כפועל יוצא מן ההבדל הזה בין הספרים, אנחנו מוצאים הבדל מהותי לגמרי לגבי מי הם המושיעים. הספרים, כל אחד מן הספרים בא להלל מושיעים מסוימים, הוא בא להצביע להם כגיבורים שפתרו את הבעיה, והם שונים מאוד בשני הספרים, כמו שהבעיה בשני הספרים היא בעיה שונה מאוד. במכבים א', ברור שהחשמונאים הם המושיעים. ברור שהחשמונאים הם אלה שפותרים את הבעיה, זה מתחיל ככה כבר במרד של מתתיהו, ואחרי מתתיהו קם יהודה המכבי, והנה למשל כאשר בפרק ה' של מכבים א', קורה שיהודה המכבי מצווה על שניים שהם קצינים זוטרים יחסית, להישאר בירושלים, לשמור על המקום בזמן שיהודה יוצא למסע מלחמה בצפון, והוא מצווה שרועים ינסו לעשות דברים גדולים, אבל גם הם רצו לעשות דברים גדולים בכל זאת, והם יצאו ויזמו איזה קרב ונכשלו, ותהי מכה גדולה בעם. למה? כי לא שמעו ליהודה ולאחיו בחושבם לעשות גבורות, והם לא היו מזרע האנשים ההם אשר להם ניתנה ישועת ישראל. כלומר, הספר בא להדגים על דרך השלילה, שמי שיכול להושיע זה מישהו בן המשפחה הזאת, ומי שאינו בן המשפחה הזאת והוא מנסה, נדון לכישלון וחבל. ומצד שני, לקראת סוף הספר, בפרק י"ד, מגיעים למעשה לשורה התחתונה המעשית של הספר. בפרק י"ד
יש מסמך שבו העם היהודי מתכנס באמצעות איזה כנסייה גדולה, כנסת גדולה, והם מקבלים החלטה, בנוסח ההחלטה מובא, ובין היתר כתוב שם, כמו שאנחנו מכירים בחוזים ובמסמכים משפטיים, יש קודם כל הסעיפים של הסיבה, הועיל ו. יען כי כאשר היו בארץ מלחמות תכופות, שמעון בן מתתיהו בן בני יהויביב ואחיו נתנו את נפשם לסכנה, והתייצבו נגד אויבי עמם כדי שיעמוד מקדשם וגם תורתם וגם כבוד גדול כיבדו את עמם. ויונתן אסף את עמו והיה להם כהן גדול ויאסף רמיו, ויחפצו אויביהם לפלוש רצם השחיטה ולשלוח ידם ומקדשם. אז קם שמעון וירחם ומען עמו וכו' וכו'. כבר אנחנו מבינים שהמסמך הזה בא להשתית את השלטון של החשמונאים באופן פורמלי מאוד, על ידי כך שהוא מצביע על המאמצים של המשפחה החשמונאית וההישגים של המשפחה הזאת, ולכן מובן שמגיע למשפחה הזאת, מגיעה להם הזכות אכן למשור בעם. לפני שאני אמשיך הלאה, אני אצביע שבתוך הקטע הזה אתם רואים סעיף משנה של התעמולה החשמונאית. כי אם עד עכשיו דיברתי על המשפחה החשמונאית, פה אני אדייק ואגיד שהמסמך הזה באמת נועד להשתית את שלטונו של הענף המסוים הזה, דהיינו הענף של בני שמעון. מה שקורה בסוף, פרק י"ד מזהה את שמעון מכל האחים כזה אשר השושרת תעבור דרכו, והספר מסתיים בכך כאשר יוחנן קם במקום שמעון אביו. כך שלא מדובר רק בחשמונאים באופן כללי, מדובר בחשמונאים באופן ספציפי, הענף של שמעון. ומי שקורא את הקטע הזה שכרגע קראתי בעיון, גם יוכל להסיק עד כמה הנושא הזה היה רגיש. תתארו לעצמכם שליהודה המכבי היו בנים, או ליונתן היו בנים. הם עלולים לשאול, מה פתאום שמעון הוא זה שיורש את השלטון? מה איתנו? ואנחנו חשים באיזו רגישות מסוימת בפרק י"ד, כאשר המחבר של המסמך הזה בא להשתית את שלטונו של שמעון, הוא פוסח בשקט לגמרי על יהודה המכבי. כן? כאשר בא בארץ מלחמות תכופות, שמעון ומתתיהו, מזכיר את מתתיהו, מזכיר את שמעון, ואחיו, כאילו ששמעון הוא הדמות המרכזית, הוא קם, נתנו את נפשם, כדי שיעמוד מקדשם, וגם כבוד גדול כיבדו. משמעון, שנזכר בהתחלה, ומתתיהו, הוא קופץ ליונתן, דירג וגם על כל מעשה יהודה המכבי, וגם על יונתן, זה תרוי בחוש, כל אחד יחשוב מה שהוא חושב, אני חושב שיש משהו קצת אירוני בפסוק היחיד הזה שמוקדש ליונתן, שזה משחק מילים, ויונתן אסף את עמו, והעיר היום הכהן גדול, וחשבתי אולי שהוא יעשה משהו גדול, וכל מה שהוא עשה, הוא אסף את עמו ויאסף אל עמיו. הוא מת. כך שכל הקרדיט של המסמך הזה ניתן לשמעון, וזה אם כן הכוונה של הספר, להראות ששמעון הוא זה שמושיע את ישראל, שמעון ובניו איפה זכאים למשול. מכבים ב' יש לו גיבורים אחרים לגמרי, יש לו מושיעים אחרים לגמרי, כי סוג הבעיה שמושיעים ממנה הוא סוג אחר לגמרי. אני מביא לכם פה, קודם כל, משהו מנאום של אחד הבנים בפרק השביעי של מכבים ב'. מכבים ב', פרק ז', זה המקור העתיק ביותר, הסיפור שאתם מכירים כחנה ושבעת פניה, סיפור על אישה ושבעה בנים שכולם נעצרו והובאו ונדרשו רחוב מאחרות אסורים וסרבו ועונו והומתו. ובפרק הזה כל אחד לפי הסדר נואם נאום לפני שהוא מת,
והנה אומר אחד מהם לקראת סוף הסיפור, כי אנו מפני אבונותינו שלנו סובלים. ואם למען ענישתנו וחינוכנו כעס אדוננו אחר זמן קצר, שוב יתפייס עם עבדיו שלו. ואני כמו האחים שלי מוסר את גופי ואת רוחי על חוקי אבות, בקוראי לאל שירחם במהרה על העם, ושבי ובאחי יתמצא קצפו של המושל בכל, פנטוקרטור ביוונית, אשר הושלח בצדק נגד כל עמנו. כלומר, הבעיה, לפי הנאום הזה, הבעיה שגורמת, גוררת את כל הסבל של היהודים, הוא חטא. ובצדק, האל של היהודים גרם להם סבל כתוצאה מן החטא, אם יש חטא, כדי לצאת מזה צריכים כפרה, ולכן יש אנשים שמתים ודמם נשפח, והם גיבורים, אנחנו נראה את זה בגדול בעוד שקף אחד, אבל פה קודם אני מצביע על המשך הסיפור, זה לקראת ספר מכבים ב' פרק ז', בפרק ח' הסיפור מסיק את המסקנות, אחרי פרק זין הארוך שיש בו מרטירים, אנשים שמתים אחד אחרי השני, יהודה מכבי מארגן צבא, והוא ואנשיו קראו לאדון להשקיף על העם המדוכא ביד כל, ולשמוע לדמים הצועקים עיריו, ולפעול מתוך שנאה לרשע. לאחר שמכבי היה מאורגן בגדוד, כבר לא היה אפשר רעמים לעמוד כנגדו, מאחר שרוגז האדון הפך לרחמים. יוצא שהמצב של היהודים השתפר, מי שהושיע אותם היה האל, מה שאפשר לאל להושיע, להיכנס לפעולה ולתפקד כדי להושיע אותם, זה העובדה שחמת אפו של האל, קצפו של האל, הפך לרחמים, וזה קרה בגלל שהיו מרטירים שדמם נשפח, וזה הביא אותו לחפר. אני קודם מביאים כן שני שקפים שיבואו יחד, שיצביעו על הבדלים גדולים בין מכבים א' ומכבים ב', באופנים שכבר יעבירו אותנו הלאה להמשך ההיסטוריה של המדינה החשמונאית. אני רוצה להצביע על הבדל בין מכבים א' ומכבים ב' לגבי מרטירים, ואחר כך לגבי גויים. נתחיל עם מרטירים. לפי מכבים א' בצד ימין, מרטירים אינם הפתרון. אני כתבתי פה באופן מתחשב קצת, באופן כדי לא יהיה פרובוקטיבי מדי, כתבתי שלפי מכבים א', מרטירים הם ראויים אולי לכבוד, אך אינם פותרים את הבעיה, הם רק מתים. כך למשל, שקוראים פרק א' של מכבים א', זה הפרק שלפני כן ראינו איך שהוא מתאר את אלכסנדר מוקדון ויושב כאכזריים, כרשעים, ממהרה ברור שבהמשך הפרק אנטיוכוס גוזר גזרות, ויש יהודים רבים שנכנעים לגזרות, ויש יהודים אחרים שעומדים איתן והם אינם נכנעים, והם מומתים, הם מרטירים. מרטירים, הכוונה ביוונית, הם מעידים על אמונתם וכך שהם מוכנים למות. ובסוף פרק א', וימיתו את הנשים אשר מלאו את בניהן לפי הפקודה, ויתלו את העוללים מצוואר אמותיהם, ואת ביתן ואת אשר מלאו אותם. רבים בישראל התאמצו והתחזקו רבירתי אכול תמי, ויברחו למות, ויבחרו למות, הן יתאמו במאכלים וחירו בית קודש, וימותו. והקצף גדול על ישראל מאוד. זה סוף פרק א', ותתארו לעצמכם, למשל, אם הייתם כותבים מוזיקה כדי לרוות את הסוף של הפרק, המוזיקה מדכא מאוד, מוזיקה כבדה מאוד, כן? פה יש איזה מצב קשה, אנשים מתים.
מיד לאחר מכן, מיד במראה הבאה, פותח פרק ב' בנימה אחרת לגמרי. בימים ההם קם מתתיהו בן יוחנן בן שמעון כהן מבני יואריב מירושלים וישב במודיעין ולא בנים חמישה ומונה כל הבנים, ואנחנו מכירים סיפורים כאלה. כל אחד מכאנו מכיר סיפור כזה. הסיפור מתחיל עם איזו בעיה קשה במקום אחד, ואז פתאום קופץ למקום אחר ונותן לנו דמויות חדשות, ואנחנו מבינים, אהה, מן הדמויות האלה יצמח הפתרון לבעיה ההיא. וזה בדיוק מה שקורה בספר הזה. פה יש מוזיקה אחרת לגמרי, כמו שיש עשייה אחרת לגמרי, כי מה שקורה בהמשך פרק ב', מיד כאשר באים למודיעין ודורשים מיהודים להקריב על מזבח עבודה זרה, אתם מכירים את הסיפור, מיד קם מתתיהו עם סכין והורג את אנשי המרך, וככה מתחיל המרד. במקום אנשים מומתים, יש מורדים שרוצים לקום, ואם כן, המרתים האלה אינם פותרים את הבעיה, הם רק משמשים פה כאיזה רקע כדי להראות את האופציה האחרת. וכך גם בהמשך פרק ב', סיפור מפורסם מאוד, שומעים כל פעם שיש דיונים פה על מדיניות של צבא ומצוות בצבא. יש סיפור באמצע פרק ב' שפה רק סיכמתי איתו, אותו, לא ציטטתי אותו. הסיפור שהיהודים היראים שברחו למדבר כדי להימנע מן הגזרות, והם נמצאים באיזה מערה במדבר יהודה, ודווקא בשבת מוצא אותם צבא המרך, וצבא המרך תוקף אותם, והם מסרבים להתגונן, 1,000 מהם מומתים, כי הם לא התגוננו, ומתתיהו ואנשיו מיד מחליטים שאם יקרה דבר כזה רנו, אם יתקיפו אותנו בשבת, אנחנו נתגונן, כי אם לא נתגונן, נמות. עכשיו היה ברור גם למרתירים האלה במערות שאם לא יתגוננו ימותו, הם בחרו למות. מתתיהו ואנשיו מקבלים את המסקנה האחרת, שאנחנו מעדיפים להירחם ולא למות. מרתירים אינם פותרים את הבעיה, אמרתי שניסחתי את זה באופן מתחשב, הם ראויים אולי לכבוד, זה לא רחוק מאוד להגיד שלפי מכבים א', מרתירים הם פריירים. הם עושים דבר שאינו מביא שום תוארת ורק סוברים ומתים כתוצאה מכך. לעומת זה, במכבים ב', המרתירים הם הגיבורים של הסיפור. המרתירים הם אלה שפותרים את הבעיה. הבאתי כאן למטה את העטיפה של ספר שכתב חבר שלי באמסטרדם, The Maccabean Martyrs as Saviors of the Jewish People, מחקר על מכבים ב' ומכבים ד'. מכבים ד' זה ספר שבנוי על מכבים ב', אני לא אכנס לזה, אבל העיקר כאן מכבים ב', לפי מכבים ב', המרתירים הם המושיעים, כי מי שבעצם מאפשר ליהודה המכבי לנצח, כבר ראינו את זה, זה האל, והאל מאפשר רק משום שהוא מוותר על קצפו, ופונה לרחמים, והוא עושה את זה בתמורה לחפרה המושגת על ידי דבם של המרתירים. והנה יש לכם דוגמה מתוך ספר מכבים ב', שהוא מודיע בפה מראה לקוראים שלו שהבעיה שהספר הזה עוסק בה היא לא בעיה שמוצגת או נוצרת על ידי גויים שיש לנצח אותם, אלא היא בעיה שנוצרת על ידי אבון שיהודים חוטים בו. בפרק ד', אחרי שהוא מתאר את הייסוד של פוליס של עיר הלניסטית בירושלים, הוא מתרונן. היה מין שיא של יבנות והתקדמות של נוכריות בגלל אי טהרת יאסון, איש חסר יראה ולא כהן גדול. הוא באמת היה כהן גדול, אבל מחבר שלנו לא מקבל אותו. כך שהכהנים כבר לא התרהבו ביחס לעבודות המזבח, אלא בבוזם למקדש. ובהסחת דעתה מן הקורבנות, הם התלהבו להשתתף באספקת הציוד פורת החוק
שבזירת ההיאבקות לאחר הזימון על ידי הדיסקוס. אנחנו מבינים שהיה ספורט יווני בירושלים, היו מחלקים ציוד, היו מזמינים אנשים באמצעות איזה פעמון, דיסקוס, לבוא, והכהנים היו הולכים לשם במקום לעבור את העבודה בבית המקדש. בסומם לעל את ערכי האבות, ובחושבם את הכיבודים היווניים היפים ביותר, ובגלל הדברים האלה בעריהם מצב קשה. ואלה, היוונים, אשר התלהבו לקראת אורחותיהם ורצו לחכותם בכל, היו להם לאויבים ולמתנקמים, שהרי לא דבר פעוט הוא לנהוג כלפי חוקי האלוהים בחוסר יראה, אבל זאת תראה התקופה הבאה. ואנחנו פה בפרק דלת, מה שקורה במכבים דלת, מכבים ב', בפרק דלת אנחנו שומעים את ההזהרה הזאת, בפרק ה' אנטיוכוס כבר תוקף את העיר, בפרק ו' ובפרק ז' יש מרטירים, תיאורים ארוכים מאוד, חיוביים מאוד, וכמו שראינו הם מביאים את הסחורה, ובפרק ח' הסיפור כבר מתהפך כסיפור של ניצחונות יהודה מכבי. זה אם כן ביחס למעמדם של מרטירים במכבים א' ובמכבים ב'. ולפני שאני אמשיך רגע אני אכניס מינוח נוסף, אני אגיד שמרטירים הם באופן חד משמעי גיבורים של הדת. אנחנו מכירים את המירה המרטיר מתוך השימוש הנוצרי לגבי המרטירים של הנוצרים ועומדם מול המדינה הרומית ומדינות אחרות. כך גם יש לנו מרטירים יהודים ועומדם מול המדינה הסלבקית. ואילו במכבים א' יש לנו חיירים אמיצים, חכמים, גם מוכנים למות אם צריך בשדה הקרב, ואלה גיבורים של מדינה. ואני כרגע אם כן מכניס את המינוח הזה של דת ומדינה כמיוצגים בהתאמה על ידי מכבים ב' ומכבים א', ונראה את זה גם בהמשך ההיסטוריה של התקופה החשמונאית. אני עובר לגויים לצד מרטירים, איך מסתכלים עליהם, ובזה כנראה נסיים היום. גויים במכבים א' הם שונאים אותנו, הם הבעיה, כמו שבאופן ספציפי המרחים ההלניסטים הם הבעיה, באופן כללי יותר, גויים הם הבעיה. אני מביא לכם פה שתי דוגמאות. בפרק ה' של מכבים א', זה הפרק שבא מיד אחרי ההצלחה הגדולה של יהודה המכבי, הוא כובש את ירושלים, מתאר את בית המקדש, מייסד את חג החנוכה, כל זה בסוף פרק ד', ובפרק ה', והיה כאשר שמעו הגויים סביב, כי נבנה המזבח וכי נחנך המקדש כבראשונה, וירגזו מאוד. ויוועצו להשמיד את זרע יעקב היושבים בתוכם, ויחרו להמית בעם ולהשמידם. איך הם גויים? הם עוינים. וכשהיהודים מצליחים, זה כבר סיבה לנסות להשמיד את היהודים. ואילו בסוף פרק י"ב, יונתן נשבע על ידי טריפון, אחד מן השריטים החשמונאים, הסרבקים, סליחה, אותו אפוטרופוס של אנטיוכוס השישי, יונתן נשבע על ידו, הזמנים קשים מאוד, ויבקשו כל הגויים סביבם להשמידם, כי אמרו, אין להם ראש ועוזר, הבה נרחם בהם ונחריט מאנוש זכרם. ויוצא שהנוכרים מסביב, הגויים מסביב, כולם רוצים להתקיף את היהודים, כי יש שעת כושר, הם במצב ביש, הם במצב חלש. יוצא שאיך הם גויים? הם אנשים שמתקיפים את היהודים גם כשטוב להם וגם כשרע להם. כך הם גויים לפי מכבים א', ואילו לפי מכבים ב', כבר ראינו שמרחים כשרצמם הם בסדר גמור, כך גם גויים כשרצמם הם בסדר גמור. הנה במכבים ב' פרק ד', מסופר על יהודי שארגן את הרצח של כהן גדול, חוניו,
מסיבה זו לא רק יהודים אלא גם רבים מבני עמים אחרים התרעמו והתקשו לסבור את הרצח חסר הצדק של האיש. ובשוב המלך מאזורי קיליקיה פנו אליו יהודי העיר והם הצטרפו בתוך שנאת הרשע גם יוונים על אודות הרגעתו הבלתי סבירה של חוניו. אני אקצר עכשיו ואחזור לזה מחר. חוניו הוא איש, מונח אוניברסלי. הרצח של חוניו זה מעשה חסר צדק או מעשה בלתי סביר, אלה קטגוריות אוניברסליות. ברור אם כן שגם יוונים ונוכרים אחרים מתרעמים על מעשה עוולה כזאת. גויים אם כן הם אינם הבעיה, כמו שמרחים של גויים אינם הבעיה. הבעיות של היהודים לפי מכבים ב' במקום אחר, ולכן הפתרון. אני אעמוד כאן, נראה איזה שאלות יש, אם אני יכול להיכנס לזה פה. אני עושה סטופ שר. נראה אם יש שאלות בצ'אט. פרופסור שוואץ, אני בינתיים אקריא לך שאלה, אני רואה שאלה של ירדנה. האם נכונה הידיעה שיונתן נשבע על ידי היוונים ואומת בעכו? יונתן נשבע אכן בעכו. הוא הגיע לעכו בשלום יחד עם טריפון, ושם התברר שזה היה מוקש, פח, ושבו אותו שם. כן, כן. על ידי היוונים, הוא לא הומת בעכו, הוא לא הומת שם, לפי הסיפור במכבי מערב פרק י"ב וי"ג, הוא לא הומת בעכו, אלא טריפון לקח אותו אימו, והרג אותו במקום שנקרא בסקמה, שיש ויכוח מה זה, יכול להיות שזה בשקמונה, כתוב בסקמה, אבל בכל אופן נשבע. מחבר מכבי מערב מבני שמעון, אנחנו לא יודעים מי הוא היה מחבר, אנחנו יודעים שהוא עבד בשביל החצר של הבן של שמעון, מי הוא היה בדיוק אנחנו לא יודעים. למה ספרי המכבים נכנסו לתוך התנ"ך ברמה? אוקיי. הם שרדו בתוך הקאנון, בתוך אוסף כתבי הקודש של הנוצרים, כי הם נמסרו בעת העתיקה על ידי יהודים קוראי יוונית, נמסרו ביחד באותם כתבי יד של תרגום השבעים, והיוונים קיבלו את כל האוסף, סליחה, הנוצרים קיבלו את כל האוסף הזה ביחד. החכמים שעסקו בהגדרת הקאנון, אתם יכולים לראות את זה במסכת ידיים של המשנה פרק דלת, כשהם עסקו ביצירת הקאנון, גבורות של כתבי הקודש, לא היו מערים על דעתם להכניס לתנ"ך ספר שביוונית, מכבים ב', ואשר המכבים א', נראה לי שככל שהחוס הזה ימשיך, אתם תבינו גם החכמים לא היו מכניסים ספר בעל ערכים כמו ספר מכבים א', אבל אם אתם רוצים תשובה קצרה, אני אגיד, מכבים א' נועד להרר שושרת שהחזיקה מעמד פחות מ-100 שנים, ולפי הזיכרון של חכמים, הייתה בסופו של דבר שושרת של כופרים, של צדוקים. אז בספר כזה אין תוחרת בתוך כתבי הקודש של היהודים. כן, אני, כשאני מדבר על יוונים בהקשר של מכבים א', זה כמעט אך ורק סרבקים, המדינה הסרבקית. הביטוי אדון נשמע כביטוי נוצרי, אז פה אני אגיד משהו. התרגומים של מכבים ב' במצגת שלי הם התרגומים שלי, ואני תרגמתי באופן די מירורי כדי לשקף את האופי של הספר. המילה היוונית היא קוריוס, שפירושה אדון. זו אמירה שבדרך כלל משתמשים בה בתרגומי התנ״ך בשביל השם, לעומת אלוהים שזה תאוס. אז אכן אמירה אדון נשמעת נוצרית לפי המונחים שלנו היום. ממתי נקראים מכבים? הספרים האלה זה קיים בכתבי היד העתיקים ביותר מן המאה הרביעית ואילך. מי נתן את השם אני לא יודע, אבל סביר סופרים שהעתיקו את הספרים היו זקוקים לאיזה שם כללי שחל על הספרים, ראו יהודה מכבי במכבים ב' ויהודה מכבי במכבים א', אז זה מספיק כדי לתת את השם הזה. אוקיי,
אוקיי. לגבי מדוע תקף אנטיוכוס את היהודים, זה השקף של מחר, נתחיל עם זה מחר, או נגיע לזה בעזרת השם מחר. הנה יש עוד כמה שאלות דומות לגבי הקאנון. קאנון כותבים דרך אגב עם N1 באמצע. ממה נובע ההבדל ביחס לגויים בין הספרים? אני מנסה להציע לכם שמי שחי בתוך גולה, כלומר מיעוט יהודי בין נוכרים, אם הוא אינו סובר מרדיפות, טוב לו, וגם טוב לו לחשוב שטוב לו, וגם טוב לו לכתוב שטוב לו. ואילו מי שחי בתוך מדינה שקמה על ידי ביטול שלטון של נוכרים, חייב לשכנע ולהיות משוכנע שנוכרים הם בעיה. זה מטבעה של מדינה כזאת. נדמה לי שהגעתי לסוף השאלות. מכבי או מכבי, זו שאלה מפורסמת, כף וקוף. החוקרים נוהגים לכתוב את זה בקוף, כי אין לנו דוגמה של הכתיב בטקסט עברי עתיק, ובדרך כלל השימוש בקפה קפה, כמו שזה ביוונית, זה קשה מאוד, שבעברית שלנו זה מקביל יותר קוף ולא לקף, שעל ידי דגש או היעדר דגש יכול להיות גם רך, חף במקום קף. עם משהו שרת שהיחס של שמעון, למה העמים, למה אנחנו זוכרים את יהודה, זה במידה מסוימת בגלל מכבים ב' שמתרכז רק ביהודה, וזה ספר שיותר קל למסורת הדתית לזכור אותו. מעבר לזה, שמעון ובניו היו בעיות במסורת הרבנית, כמו שרמזתי לפני כן, הם נתפסו ככופים, ולכן עדיף היה שהעם יזכור את יהודה המכבי. הוא גם חי בתקופת הרדיפות, והרדיפות יש להם תפקיד טוב במסורת הדתית. מה שאין כן ימי שמעון ויוחנן, שהם ימים של כיבושים של שטחים, שלזה לא היה הרבה שימוש במסורת היהודית מאוחר יותר. עד כאן.